ירושלים, הר הבית. יש לנו בפרשה, פרשה שאנחנו עכשיו באים לקראתה, פרשה מתחילה, שופטים ושוטרים תתין לך וכל שעריך. ויש שם כמה פרשיות בענייני השוטרים, נכנס בפנים גם איסור עבודה זרה, ומסיים בדין ועשית על פי הדבר שיגידו לך מן המקום או אשר בחר השם ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. מצווה תעשה מהתורה ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. והדין הוא שאם בית דין הגדול שבירושלים, שיושב במקום או אשר בחר השם, אומר משהו לעשות, מורה הוראה, אז ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. לא תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. וזה בירושלמי כתוב ימין ושמאל, דווקא אם יאמר לך על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל. בספרי כתוב יכול אם יאמר לך על ימין שהוא שמאל, שמאל שהוא ימין, אל תשמע לו, תלמוד לומר ימין ושמאל. כן צריך לשמוע. הרמב"ן מעריך בחילוקים מתי צריך לשמוע, גם כשזה נראה לא, שלא נכון, וגם מתי כן, לא צריך לשמוע. זה מצווה אחת, מצווה לשמוע בכל השופטים. אחרי זה מגיעה פרשת המלך, צריך לשמוע בקול המלך, צום תשים עליך המלך, שתהיה מותו עליך. ומי שממרה פי המלך, הדין הוא, למדו שמיתתו בסייף, יש לזה דין. בהמשך הפרשה יש, צריך לשמוע בקול נביא, אליו תשמעון. אבל צריך לדעת את החילוקים בכל אחד ואחד. אבל לפני זה, צריך לשים לב את המצוות ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. יש לשון בגמרא, חילוק בין מלך לדיין. אצל מלך אתה מצווה על אמרתו, והיא אתה מצווה על הוראתו. אסור להמרות פי המלך. אבל אם המלך מורה הוראה, שאלה הלכתית מגיע אליו, והמלך אומר, נראה לי להלכה צריך לפסוק כך וכך. אז לא חייבים לשמוע בקולו יותר מכל תלמיד חכם אחר, כמובן, שאם המלך הוא תלמיד חכם, היה לנו ברוך השם, היה דוד המלך, היה שאול המלך, היה שלמה המלך. ואם נגיד שיהושע בן נון גם היה נקרא מלך, אז היה לנו את יהושע בן נון, וכמובן משה רבינו. ולאורך מלכי בית דוד היה עוד. וזה, אבל צריך לשמוע על הוראתו כמו כל חכם אחר. אלא אם כן הוא יושב בסנהדרין, ואז יש את הדין גם של לשמוע בכל הסנהדרין. יש את הסנהדרין, שאתה מצווה על הוראתם, אבל אתה מצווה על אמרתם. הוראה, שהיא שאלה הלכתית, כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין. שמה הוראה של הסנהדרין זה הוראה מחייבת. הסנהדרין פוסק משהו, שישבים השופטים בדנים, פוסקים, כך וכך. אתה מצווה לשמוע, אתה מצווה לקיים, גם אם לא תמיד זה נראה לי, לא מתאים לי, במיוחד בדיני ממונות. לא כל האנשים כך אוהבים את מתי פסקי הדין בבית דין. אבל הדין הוא, אתה מצווה על הוראתם. צריך לשים לב לזה, בכל הוראה, כשזה הוראה שהיא הלכתית, או גם גזרה, שמרו את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי, יש חיוב גמור לשמוע בכל הסנהדרין הגדול, וזה דין גמור. וגם חז"ל דורשים, לרבות בית דין שביבנה, וידוע מה שכתב בספר החינוך, שגם לאורך כל הדורות יש חיוב גמור לשמוע בכל החכמים לכל הדורות, שמרת לעשות ככל אשר יורוך, הוא אומר את זה מפסוק. ובאת לשופט אשר יהיה בימים ההם. זה דין גמור שיש חובה לשמוע בכל החכמים, בכל הוראה הלכתית. אבל כשההוראה היא לא הלכתית, אז זה פשוט שלא צריך לשמוע. אבל כמובן שבכל הוראה הלכתית, מורים החכמים וכל החכמים שישבו ודנו בזה, אז צריך לשמוע, אלא אם כן, כמובן שאז מגיע שהדיון, במקרה שהם לא שמעו את הצד השני, והם הורו בלי לשמוע את הצד השני, בלי לדעת את המידע, בלי כל מיני דברים, שאז באמת על זה כתוב בירושלמי, לא תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, דווקא אם ימורו לך על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל, אם ימורו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, לא צריך לשמוע בקולם. מה שכתוב על בית דין הגדול, במקרה שהם כן שמעו הוראתו וכל הדברים, עד ודאי צריך לשמוע בקולם. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שנוכל לקיים את הפסוק ועשית על פי הדבר שיגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם. שזה עיקר המצווה, זה לשמוע בכל בית דין הגדול שיושבים במקום ההוא אשר יבחר השם, שיושבים כאן.
ליד בית המקדש, צמוד למזבח, הסנהדרין הזה, נזכה לשמוע אותם, ישבו וידונו בכל השאלות ההלכתיות שהתעוררו במשך 2000 שנה שלא היה לנו סנהדרין, שיפתרו לנו את הבעיות, ונוכל להגיע לתורה אחת, הוראה אחת מסודרת בישראל, במקום כל כך הרבה הוראות שיש היום. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שנראה את זה במהרה בימינו, אמן.